אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, פרשת עקב. השבת הזאת, רבותיי, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה אשר אנו הולכים לצווה אתכם היום. והיה עקב תשמעון, חז"ל מיד דרשו לנו, ועקב זה עניין של מצוות שאדם דש בעקביו. כמה אדם צריך להיזהר מהמצוות של השם ולדעת שזה לטובתו, לא להיזהר להיות פחדן, לפחד, וכל חייו הוא עובד באיזה פחד כזה נוראי שכאילו מי שכפאו שד. חלילה, הרי צריך להיות באהבה. אבל העקב צריך להיות כמו שאדם הולך עקב בצד גודל, והוא שומר על האצבעותיו שלא ינקפו, הוא שומר על רגליו שלא יקבלו כל מיני מכות כאלה ואחרות, אז הוא הולך בזהירות. אז מה, בגלל זה הוא עכשיו פחדן או רועד? לא, הוא הולך, הכל בסדר. הוא הולך להתעכב בצד גודל מצד אחד, ומצד שני שמחה גדולה בעשיית המצוות. וזה והיה עקב. והיה, זה שמחה, אין בעיה לשון שמחה, מצד שני עקב. איך, אם זה עקב, ואדם תבדש בעקבה וכל דבר, אז הוא יעבוד את השם, כמי שכפאו שד, כמו... כשהוא לא אוהב את העבודה הזאת. קודם כל בעיה. שמחה גדולה. עקב, נכון, עקב. זה לא צריך לסתור, זה מה שנקרא, וגילו ברעדה, ברעדה. צד אחד גילו, צד אחד רעדה, איך זה יכול להיות? אלא זה בדיוק העניין, שכשאדם עובד את השם באמת, הוא נהנה מעצם העבודה, אז שהוא מגיע לרעדה, שהוא מגיע ליראה מהשם, זה השמחה הגדולה שלו, כתוב רבנו יונה. וזו העבודה שלנו באמת לעבוד, רבותיי, ימי לנו לקראת חודש אלול, להתחזק בדברים הללו, ואז ודאי נזכה כולנו בעזרת השם דבח, לעלות ולהתעלות בכל המצוות כולם, בכל העניינים הטובים, אמן כן יהי רצון.